יופי, בנות, אנחנו מקליטים, אז באמת ברוכות הבאות למפגש הזום, לכבוד ירח מלא ראשון לשנת 2025. הירח הראשון לשנת 25 הוא אחד החזקים והעוצמתיים מבחינה רגשית לשנה הזו, כי הוא מחבר לכאב עמוק בין דורי ומציף הכל על פני השטח. לכן אתן תרגישו שאתם זקוקים ליותר תמיכה, יותר ביטחון, ליותר משפחה, ליותר קהילה עוטפת וגם לאנרגיה של היקום. הירח הראשון המלא מבקש מאיתנו לשים דגש על הרגשות שלנו, כי הם הביטוי של האנרגיה העכשווית שלנו, והם אלו שגם יעזרו לנו לייצר התמרה, כלומר ממקום של אשמה למקום של קבלה והודיה, ממקום של בושה לייצר מקום של עמידות, של גאווה באנושיות שבנו, ממקום של הלקאה עצמית למקום של ברכה. לכן אתן צריכות לבדוק איפה בדיוק מתיישב הירח אצלכן, כדי לזהות, לטפל ולהתמיר את הרגשות השליליים. הירח המלא הראשון, כן, היום זה הירח הראשון המלא לשנת 2025. הוא יעורר בנו רצון לחוות את החיים באופן מלא, לחיות את האמת שלנו, לטפל ולטפח את מי שאנחנו. ושימו לב גם איזה יופי זה מתחבר לשנה קולקטיבית מספר 9 בנומרולוגיה. נכון? הרי 2025 שאנחנו מחברים 2 ועוד 2 ועוד 5 נותן לנו 9. ומספר 9 מייצג את האמת שלנו, מעודד אותנו לצאת לאור ולקיים את השליחות שבאנו לעשות בעולם הזה. מחבר אותנו עמוק לשורשים עתיקים שמזינים אותנו גם באהבה ללא תנאי. אז תראו איזה יופי זה בעצם מתחבר לנו גם למטרה של הירח המלא הזה. הירח המלא פותח לנו צוהר לעולם הפנימי העמוק ביותר, לעבר שלנו, לתת המודע. הוא מאיר אותנו להתבונן בפצעי הילדות שלנו, בירושה הבין דורית שאנחנו צריכים לשנות וגם להסיר בה את הקרמה ואת העיכובים שלנו. ולצד זה יש כמובן את הקסם של הירח המלא, שאתן יודעות שכל ירח מלא או ירח חדש מייצר לנו הזדמנויות חדשות, יוצר לנו קסמים ומציאות חדשה. ירח מלא מסמל שיא, התגלות ושחרור. האנרגיה חזקה במיוחד ומתאימה לסיומים, לטיהור ולשחרור חסימות, שזה מה שאנחנו נעשה גם בזום הזה. אוקיי? אנחנו נתחיל בפעילות רוחנית כדי לשחרר אמונות, פחדים ודפוסים, ואנחנו נמשיך בטקס כוונות עוצמתי לירח מלא. בכל ירח מלא, כן, באופן כללי אני מדברת פה, מומלץ לכתוב את התחושות שלכם ומה הצלחתם לשחרר. טקס הכוונות שאנחנו נעשה עכשיו יאפשר לנו להתחבר לעוצמת הירח המלא, כמובן כדי לשחרר את הישן ולהזמין את החדש. הוא יוצר מרחב רוחני כדי לממש את ההצהרות שלנו, הצהרות חדשות ליקום. אוקיי? ואנחנו נתחיל עכשיו לעבוד. בואו תראו מה צריך לעשות עבור הטקס, ותראו אם יש לכם את זה עכשיו בנמצא. אנחנו צריכים להכין נר לבן, שזה סמל לתיאור, כן? גם הנרות הקטנים שאנחנו מדליקים איתם נר לשבת, אוקיי? אז אנחנו נכין לנו נר לבן. 2 דפי נייר, אוקיי? חשוב שהם יהיו מנותקים אחד מהשני, וכמובן עט לכתיבת הכוונות שלנו. קערת מים עם מלח ים, כן? מלח רגיל שאנחנו משתמשים, אנחנו נשים כפית של מלח ואנחנו נערבב את קערת המים, זה לטיהור אנרגטי. אוקיי? בואו תראו איך אנחנו נעשה את שלבי הטקס. אנחנו נדליק את, חכו, אבל עדיין לא לעשות, כן? אנחנו עדיין לא עושים את הטקס עכשיו, אני רק מספרת לכם מה אנחנו הולכים לעשות, ואנחנו עוברים אחר כך בעצם לעבודה הרוחנית שאנחנו נכתוב את ההצהרות שלנו, אוקיי? גם הכנתי לכם הצהרות כדי שיהיה לכם דוגמאות, אתם תוכלו לקחת משם. אז אנחנו נדליק את הנר ואנחנו נשים את קערת המים לצידנו. ניקח כמה נשימות עמוקות ונתחיל לכתוב את הכוונות.
החלק הראשון אנחנו נכתוב על הדף דברים שאנחנו רוצים לשחרר מאיתנו, אם זה פחדים, אם זה מחשבות, אם זה דפוסים, אם זה רגשות. אני הכנתי לכם רעיונות, אוקיי? כדי שתבינו איך זה מתנהל. החלק השני, בדף השני אנחנו נכתוב את הכוונה שלנו לתקופה הקרובה. אנחנו ננסח אותה כמובן בצורה חיובית ובהווה. גם כאן הכנתי לכם כמה אפשרויות לכוונות כדי שתראו איך אנחנו עושות את זה. בחלק השלישי אנחנו כבר נקרא את הדף הראשון ואנחנו נגיד את ההצהרה: אני משחררת באהבה ובביטחון ומאפשרת ליקום למלא את מקומם באנרגיות חדשות. ואז אנחנו נקפל את הדף, כן, זה הדף הראשון שבעצם אנחנו מתארים את הדברים שאנחנו רוצים לשחרר מהחיים שלנו. אנחנו נקפל את הדף ואנחנו נשרוף אותו בעדינות מעל לקערת המים עם הנר. אנחנו ניקח את הנר ואנחנו נשים את הדף ואנחנו נשרוף אותו. ואנחנו ממש נדמיין איך הדברים שאנחנו משחררים עוזבים אותנו, ממש כמו עשן שעולה ליקום, אוקיי? החלק הבא, שזה החלק הרביעי, אנחנו נחזיק את דף הכוונות, ואנחנו ממש נדמיין אור ירח כסוף שעוטף אותנו ואת המילים שכתבנו. אנחנו נאמין שהכוונות שלנו כבר מתממשות, ואנחנו נגיד תודה ליקום, כן? מה שאת אומרת זה מה שאת יוצרת. אוקיי? אז אנחנו ממש נתכוונן לזה. החלק האחרון, אנחנו נרחוץ את הידיים שלנו במי המלח לטיהור אנרגטי ואנחנו נסגור את הטקס. אנחנו נכבה את הנר וניתן לכוונות לעבוד לטובתנו העליונה כמובן. ואנחנו נשמור את דף הכוונות במקום מיוחד כדי שנוכל לחזור אליו ולהתבונן בו במשך השנה, שאנחנו עושים כל הזמן תהליכים להתגשמות. אז אנחנו כל הזמן ניקח את הדף הזה, כי זה הדף שייצג בעצם את כל השנה שלנו ואת כל מה שאנחנו רוצות להגשים. בסדר? אז בואו נתחיל. נתתי לכם כאן כמה דוגמאות לשחרור דפוסים, פחדים ומחשבות מעכבות בכל תחומי החיים. אז אתן יכולות לקחת ממני, אתן יכולות להתייעץ איתי, אני יכולה גם לבדוק לכם את תאריך הלידה אם אתן רוצות, כדי לראות מה נכון ומה מתאים לכן לשחרר. אז נתתי פה כמה דוגמאות לכמה תחומי חיים. אז תראו מה כתבתי בשפע כלכלי וקריירה. אני משחררת את הפחד שאין לי מספיק כסף. אני משחררת את האמונה שכסף מגיע רק מעבודה קשה ומאומצת. אני משחררת את המחשבה שאני לא מספיק מוכשרת כדי להצליח. בואו שנייה נתמקד בשלוש הצהרות, גם משלכן וגם מכאן, רגע, שקשורות שרון, להדליק לשפע כבר את הנר? כלכלי וקריירה. לא, לא, עדיין לא, אנחנו כרגע כותבות גם את הכוונות וגם את השחרור. כרגע אנחנו נכתוב את זה ואחר כך אנחנו נעבור להדלקת הנר ולטקס עצמו. בסדר? כי כרגע אני רוצה שתתרכזו בזה, בדוגמאות. מי רוצה לתת מה היא כתבה בשפע כלכלי וקריירה? מי רוצה ככה לשתף אותנו? אולי זה גם ייתן רעיונות לשאר הבנות. קרן כותבת. אני יכולה להגיד, שרון? בטח, מעולה. שרון, כן, את כן, אני שומעת איתך. אותי? בטח, בוודאי. אה, אני אהבתי את זה, אבל אני רוצה לשחרר את ואולי יצחקו עליי, אבל זה קורה לי, את הבושה לבקש כסף. וואי, לפעמים, מעולה. את מבינה מה אני אומרת? זה קורה בטח, לי שאני אני מוכרת גם תכשיטים וגם זה וגם, כאילו אני מתביישת. לגמרי. אז, התאריך לידה שלי הוא 13 לאוגוסט 1966. אולי את תראי משהו אחר שאני צריכה לשחרר. בואי נראה, 13 לשמיני לשמיני, 1900, 1966, אני מספר 7. בואי נראה. בואי נראה מה את צריכה לשחרר השנה הזאת. אוקיי, אז אני רואה ששרה לזאת שנה מאוד טובה באמת למזל ולברכה. זה אומר וזה מראה לי
שזאת השנה שלך באמת לשפע כלכלי והצלחה בקריירה. אז זה אמן. מאוד מאוד קריטי לשחרור הזה של הדפוסים, של הפחדים והמחשבות שמעכבות אותך כדי להצליח בקריירה שלך. אז תראי עד כמה זה באמת מדויק. אז אני באמת חושבת שזה משהו שהוא יושב לך כבושה. שאולי איזושהי מחשבה שיש לך בראש שאומרת לעצמך, או שאת לא מספיק טובה במה שאת נותנת, לדוגמה, את עכשיו מוכרת את התכשיטים, אבל זה משהו שיושב שם שאולי יצחקו עליי שאני מוכרת כאלה תכשיטים, לא נעים לי להראות בעצם מה אני נותנת, מה אני מוכרת, מה אני מספקת, אני לא מרגישה שאני מספיק טובה. את מבינה? זה יושב לך על הפחד הזה שאת לא מספיק טובה ואת לא מספיק ראויה. זה ממש ככה. וזה משהו שהרבה מאוד צריכים לשחרר, כי זה משהו שהוא ממש קשור לכולנו מהיותנו בני אדם, עם אגו. את מבינה? האגו פה מרים את עצמו ואומר, וואלה, אני מעדיפה לא למכור ולא לתת את השירות שלי, העיקר שלא יחשבו עליי דברים לא טובים. זה ממש יושב על זה. אז רגע, אז אני כותבת, אני משחררת את הבושה לקבל כסף, אני משחררת את האמונה שאני לא מספיק טובה וראויה, מצוין, ומה מצוין. עוד? ומה עוד? אני חושבת שאת צריכה גם לכתוב הנה, כמו שאני כתבתי במשפט הראשון, אני משחררת את הפחד שאין לי מספיק כסף. אני כותבת. כן, כן, ממש, ועוד משהו, אתם יכולים גם לכתוב 5 דברים, העיקר שתכתבו דברים שמדויקים לכם. תכתבי גם את מה שאני כתבתי כאן, אני משחררת את האמונה שכסף מגיע רק מעבודה קשה ומאומצת. אתן חייבות לזכור שכסף שמגיע אליכן מקרמה קודמת אפילו, ואתן לא מודעות לזה במפה שלכן, הוא יכול לבוא מעוד כיוונים. הוא יכול להגיע מעוד כיוונים ולא רק מקריירה ומעבודה. ואתן לא צריכות לחשוב איך הוא יגיע בכלל. אתן רק צריכות להיות פתוחות בראש שלכם שהוא יגיע. כן, כמובן במפה אפשר לדעת מאיפה זה מגיע. יש כאלו שיש להן את השליחות שלהם והכסף יגיע דרך השליחות שלהם. יש כאלו שהן יכולות לזכות בלוטו ויש להם זכייה ויש להם ירושה. אתן לא מבינות כאילו כמה אנשים שאני פתחתי להם במפה, פתאום הגיע להם ירושה שהן לא מבינות מאיפה זה הגיע אפילו. זה מטורף. זה מטורף. כסף שאמור להגיע אליכן, הוא יגיע. לא להיות עם המוח כאילו וואלה אני עובד ואני מרוויח. לא, הוא יכול להגיע בעוד דרכים. אז ממש תכתבו את זה, שאתן משחררות את האמונה הזאת שכסף מגיע רק מעבודה קשה ומאומצת. ממש לא. ממש לא, אנחנו פתוחות לשפע מכל הסוגים. שרון, את יכולה לבדוק לי גם כן? שאין לי כן, מספיק כסף. כן, מה תאריך לידה? שרון, תודה רבה. בכיף, בכיף 5/10/98. 1998. בואו נראה. 5/10/1998. למי שיש מספרים דומים, זה גם יכול להתאים לכם. מעולה. הנה מה אני רואה אצל חגית. זאת השנה שלך בעצם לשליחות שלך. זה מראה שהכסף והשפע הכלכלי יגיע מעצם זה שתגשימי את עצמך. מה עוד רואים? שכסף יכול להגיע ממשפחה, אם זה משפחה קרובה או משפחה רחוקה. צריך לבדוק את זה. כן, זה יכול להגיע מאמא, זה יכול להגיע מאבא, זה יכול להגיע ממשפחה רחוקה, אבל הנה כבר 2 דברים שאת יכולה לפתוח את המוח שלך לגביהם ולהבין איך את עושה שפע כלכלי בשנה הזאת. את מבינה? צריך לחשוב, את צריכה לשבת עם עצמך ולהבין את זה ולחשוב את זה ולפתוח את המוח לשפע הזה, שהוא יכול להגיע מ2 מקומות. ולשחרר את העובדה שזה מגיע רק מעבודה, כן? רק מעבודה. זה לא חייב להגיע דרך עבודה. הנה, תראי זה יופי, אצלך רואים 2 דברים, ממש. זה אומר שיש כאן עוד שליחות שאת אמורה לבצע,
השנה הזאת, ותראי גם איך זה מתאים לשנה קולקטיבית 9. בנות, שנה קולקטיבית 9 מדברת על יציאה לאור, מדברת על השליחות שלנו בעולם הזה, מה באנו לעשות. וזה לא משנה אם אתם עובדות בעוד עבודה, אם השליחות שלכם היא לטפל, אם השליחות שלכם היא לייעץ, אם השליחות שלכם היא ללמד דברים, כן? זה הזמן לצאת לאור עם הדברים האלו ולקבל עוד שפע דרך השליחות שלכם. אני אומרת, זה לא קשור לעבודה, אתן יכולות לעבוד במה שאתן רוצות כשכירות, אבל עדיין יש פה עוד נתיב שאתן צריכות לחשוב עליו, ואיך ליישם אותו. פשוט מעולה. חגית, זה פשוט מעולה. יש לך פה ממש. שני דברים שצריך לעבוד עליהם, זה מדהים. ואני רוצה שגם תכתבי את מה שאני כתבתי פה. אני משחררת את הפחד שאין לי מספיק כסף, אני משחררת את האמונה שכסף מגיע רק מעבודה קשה ומאומצת, אני משחררת את המחשבה שאני לא מספיק מוכשרת כדי להצליח. אוקיי, וואי, מדהים. יאללה, מעולה. שרון, עוד את יכולה מישהי? לבדוק לי גם? אני בבקשה. אני גם רוצה. מי זאת? ורד? ורד. כן, ורד. יאללה, מעולה. מה התאריך לידה? 28/8/81. טוב, עצם זה שאת אומרת לי יום 28 וכתבתי על זה כל כך הרבה ועשיתי על זה כל כך הרבה סרטונים, זה נדיר, כי 28 מה מייצג? שפע כלכלי. שפע וואלה. כלכלי, תבינו, מספר 8 ומספר 28 מייצג שפע כלכלי, השמונה מייצג יותר את הכסף, ה-28 מייצג יותר שפע כלכלי ממקורות אחרים. אז בואי עכשיו נבדוק מה האנרגיה שלך לשנה הזאת, לשנת 2025. בואו נראה איזה יופי. אימא'לה, מדהים, תקשיבי. קודם כל רואים שהשנה הזאת את משחררת קרמה בין דורית, ורד, זה משהו מהעבר. מה שאנחנו עושות עכשיו, היום, לירח מלא, אני אומרת לך, היום הזה מסמל אצלך התחלה חדשה, זה תנופה. זה ממש תנופה להתחלה חדשה. למה? בגלל שיש לך מספר במפה שהוא מאוד חזק, שהוא גם 2-7, בנוסף ל-28, וה-2-7 מסמל תיקון, וזה ממש מייצג תיקון בין דורי, כאילו אחורה, וואו. אחורה, אחורה, שהולך להשפיע על הקרמה שלך העכשווית. זה פשוט הנה. נדיר, זה נדיר. וואו. עכשיו, מה עוד אצלך במפה רואים? שהאנרגיה, נכון אמרנו את האנרגיה הקולקטיבית, האנרגיה הקולקטיבית היא 9, ה9 מדבר על יציאה לאור, מדבר על האמת שלנו, מדבר על לחשוף את מי שאנחנו באמת ואת מה שבאנו לעשות בעולם הזה. אז האנרגיה הזאת בעצם מגבירה אצלך פי 2 את האנרגיה שלך וואו. האישית. זה עוד יותר מטורף. כלומר, וואו. רואים שהכסף מגיע גם דרך השליחות שלך, וגם דרך קרמה שאת משחררת, שזאת קרמה בין דורית. ואז בעצם את נותנת מקום כאילו לעצמך, לאנרגיה שלך, להתעלות האנרגטית שלך, לקבל שפע כלכלי ממקורות אחרים. זה פשוט נהדר. תודה. זה נהדר, הולכת להיות לך שנה מעולה במקסימום, צריך לעבוד. אני אומרת לך היום את מתחילה את זה, היום זה השיא שלך. אני עובדת, הנה, אני פה, הנה, הכל מוכן, אני מוכן. אימא'לה, נדירה, נדירה, נדירה. מי עוד רצה? שרון, אפשר גם? יאללה. אני רוצה. כן, כן, שרון, גם אני רק רוצה. תגידו לי שם, רק את השם ותכתבו. טלי, 4/10/1960. 4/10/1960. יאללה, אנחנו בשוונג, בואו נראה. גם למי שיש את האנרגיות האלה, 4-10, כמו שיש לטלי, זה יכול להיות גם עבורו, שימו לב. אוהו. אוקיי, טלי, אז רגע שנייה, אני רק מכניסה עוד אנשים לזום. ברוכות הבאות למי שמצטרפות אלינו עכשיו. אנחנו נמצאות עכשיו בטקס כוונות עוצמתי לירח מלא. אנחנו כרגע כותבות את הכוונות שלנו לשחרור. אז מה שאתן רואות כאן זה דוגמאות לשחרור דפוסים, פחדים ומחשבות מעכבות בכל תחומי החיים. אנחנו כרגע עם שפע כלכלי וקריירה, אתן יכולות
לכתוב מעצמכן או לבחור את הדברים שאני כתבתי כאן, בסדר? אנחנו רוצות לקחת מכל תחום לפחות 3 דוגמאות לשחרור, אוקיי? אז, וכרגע אני בודקת לבנות את האנרגיה שלהן לשנה הזאת, כדי לראות איפה אנחנו נמצאים בשפע כלכלי וקריירה. לראות את האנרגיה העכשווית לשנת 2025. זה מה שאני עושה כרגע לכל מי שהצטרפה עכשיו, אוקיי? אז כרגע אני בודקת לטלי. טלי נתנה לי תאריך לידה, 4/10/1960. מי שנמצאת גם באנרגיה של טלי מבחינת המספרים 4 ו-1, זה גם מדבר אליכן. טלי, אז אני יכולה להגיד לך שאת נמצאת כרגע, ברוך השם, את עברת איזשהו משהו מאוד מאוד עוצמתי, ואת נמצאת כרגע באמצע שלך. כלומר, אם יש לנו אנרגיות בין 1 ל-9, נכון? אז את כרגע נמצאת באנרגיה מספר 5. זה מראה לי שאת עברת דברים מבחינה פיזית. פיזית, כאילו שהיית צריכה להשיל, לשחרר. את כרגע באמת מוכנה לעלות ברמה הרוחנית של החיים שלך כדי לפתוח את השפע שלך. את השפע הרוחני. אני מדברת פה על שפע רוחני אצלך. את כן. הרגשת את זה? את הרגשת שאת משילה, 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 לפחות בחצי שנה האחרונה? כן, כן. אני עוברת מצד אחד טלטלות, אבל מצד אחד כן, כן. אני מקבלת אותם, זאת אומרת, אני מקבלת כן, אותם את ביתר. עברת, שנה שעברה את עברת את אחת השנים הקשות שלך. נכון. אחת השנים הקשות שלך, נכון? הנה, את אומרת את זה גם. חשבון דרך נפש אגב, מאוד מאוד רציני. אני בשנה אישית 5 גם. נכון. ואת עברת את שנה רביעית, אחת השנים הקשות בחייך. ממש. הרגשת את זה על כל כולך, כאילו גם מבחינה פיזית, גם מבחינת הגוף, האנרגיות. פיזית, בכיפור הלכתי ברגל בעודי צמה לבית חולים. וואו, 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 מטורף, מטורף. רואים את זה. ממש, ממש. רואים את זה, ואני אומרת לך שהשנה הזאת זאת שנה בשבילך להוציא את עצמך, לעשות את השליחות שלך, אבל בדרך אחרת. כאילו אני רואה פה על פי המפה שאת עושה את השליחות שלך, את עובדת בשליחות שלך ובמה שאת צריכה לעשות, כאילו למה שבאת לפה לקיים, אבל השנה הזאת זה הולך להיות משהו קצת יותר עוצמתי. את עשית מין סגירה כזאת, שממש סגירת קרמה, הצלחת לעשות איזושהי סגירת קרמה, ואת ממש עכשיו עולה. 2025 בשבילך זה עלייה אנרגטית, זה זמן לשינויים באמת עוצמתיים שאת הולכת לעבור, אבל את מרגישה את זה, את מרגישה את זה בגוף, את מרגישה את זה באנרגיה, שאת מוכנה לשלב הבא והעוצמתי הזה? כן, כן. אני נשמעת עכשיו עייפה כי אני עובדת על זה. אני עושה מעולה, בדיוק מעולה. רגע עבודת שורשים, אז אני עייפה. אני לא עייפה סתם, עבודת שורשים, כמו שאמרנו בתחילת הזום הזה. אמרנו זה, אנחנו עובדים פה על שורשים של הבן דורי שלנו, תראי מה זה. ממש. אני כל יום עובדת עד וואו. 12 בלילה וסיימתי אותה לפני שעה. נכנסתי למקלחת והנה אני איתכם. וואו, וואו, את קולטת כמה זה מדויק, תראו מה זה, בנות, זה פשוט, מטורף. זה מטורף, זה מטורף, עד כמה שזה מדויק לכל אחת, זה מדהים, זה מדהים, טלי. אז זהו, אז זה הזמן שלך, וכמובן גם שאנחנו נהיה בקשר ואני אעזור לך. אבל את מדברת על שפע רוחני, מה עם שפע כלכלי? לא, אז זהו, השפע הרוחני שהולך להיפתח לך עכשיו, הוא זה שהולך להביא לך את השפע הכלכלי. עכשיו, הבנתי. את עברת איזשהו משהו. השנה הזאת, יש פה פריצת דרך שאת צריכה לעשות. הוצאתי עכשיו קלפים טיפוליים. או הוצאת קלפים טיפוליים, יפה. את רואה, יש פה קפיצה מסוימת מבחינת השליחות שלך. זה נכון. אומר שהשנה הזאת יש שינויים בשליחות הזאת. יש פה לדייק את עצמך, יש פה לתת יותר ערך, יש פה לעבור איזשהו שלב, וזה נורא מתאים לשנה שאת נמצאת בה, ומפה כן. זה כבר הפריצה. כלומר, דמייני את עצמך, כבר 2025, אנחנו רק התחלנו אותה, כן? כן. כבר בחודש אפריל את כבר נמצאת במקום אחר לגמרי מבחינת השפע הכלכלי שלך. מבינה איזה יופי? זה מה שמדייק לך וואי. בפריצה. זה וואי. כל מה שמדייק לך.
וכמובן שכל הזמן את משחררת את הדפוסים, פחדים, מחשבות מעכבות, זה עבודה שאת כל הזמן צריכה לעשות. כל כן, הזמן. זה לא סתם כנראה, זה מראה לי שהשליחות שלך קשורה בדברים האלה. קשורה נכון. לדפוסים, לפחדים, מחשבות מעכבות. בדרך כלל שיש לנו שליחות מסוימת, זה דברים, תיקונים שאנחנו צריכים לעבור אותם. אז זה זה ממש ההרצאה מראה לי שלי. שאת ההרצאה שלי מתעסקת איך בזה. משילים את זה. ומה? עוד פעם תגידי? ההרצאה שלי, כל אבן בדרך היא אבן דרך, להראות איך משילים את כל וואו. הכובד הזה מהכתפיים. נו, בבקשה, erased my case, כמו שאומרים. בדיוק. אז את מבינה איזה חיבור? הנה, ולא היה לי מושג מה את עושה, מה ההרצאה שלך. את קולטת איזה חיבור מטורף, כל זה יודעים לפי המספרים. אז זה רק מראה לך כמה את בדרך הנכונה, כי אפילו את הדברים האלה לא ידעתי. מדהים, מדהים. כן. זאת וגם הקלפים נקראים משמעותה. משמעות איזה החיים. יופי, וואו, איזה מרגש. אז תהיה לך מילים עם הצלחה מהות מאוד ומשמעות. גדולה איתם. זהו, אני מה? אומרת, יהיה לך הצלחה מאוד גדולה איתם, כי את עוברת, את ממש עוברת תדר. את עוברת נכון. תדר, הסתיים אני מרגישה. התדר, את יודעת, העקשן הזה שמחבר אותך לקרקע, מחבר אותך לאדמה, את מתחילה לעלות למעלה, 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 את בתדרים יותר גבוהים עכשיו, צריך לנצל אותם, כדי שתעופי אני עליהם. מרגישה שאני יותר מתאזנת. שאני יותר כן. החמש זה מתעדנת אפילו. האיזון. החמש זה האיזון בין החומר לרוח. וככל נכון. שתעלי יותר ברוח, השפע הכלכלי יעלה יחד איתו. מבינה? זה בול, את נמצאת באיזון. זה בנות, סוג של רגיעה, פתאום קצת מדברת על נרגעתי. איזון. ואיזה סוג של? אמרתי שטיפה נרגעתי מהשגעת, כאילו אני כן, מרגישה שאני במקום, לא ממש, במקום ממש. דרוך, במקום הנכון לי. זה ממש מדויק, כי באמת היה לך שגעת, היה לך פה שנה אחת טרפת. הקשות שחווית, ובאמת, ברוך השם שזה משתחרר עכשיו, ואת עולה אז לשלב את יודעת מתקדם מה, יותר. עכשיו שאני מדברת איתך, זה לא סתם הלכתי ברגל בכיפור, זה כאילו כיפרתי על הכל, וואו. והלכתי לבית בריאות, אני לא קוראת לזה בית חולים. נכון, והלכתי, נכון, נכון, ככה אומרים, בית בריאות, יואו, נכון. זה כל כך מדויק. אז כל קיבלתי כך סוג של מדויק. אלרגיה בכל הגוף, לא מצאו אותה, ואז טיפלתי בעצמי גוף נפש, והבנתי את הלמה, ואני לא צריכה אף אחד, יש לי אותי. בדיוק, ועכשיו את נמצאת בדיוק בפריצה לעשות את זה, לעלות ולעבור הלאה. ואת רואה, לא סתם הצטרפת ברגע האחרון, תראי איזה בשנייה יופי. האחרונה, וגם בשנייה התקלחתי, זאת האחרונה אומרת, הצטרפת היום, בגלל שזה מדויק לך לעשות את הטקס הזה, את מבינה? אני אומרת לך, גם גמרתי את השורשים וגם התקלחתי, זאת אומרת שבאתי, כן. באת כבר נקייה, את כבר עכשיו נקייה, זהו. את נקייה, טהורה ומוכנה לטקס הזה. ממש חמש ככה. זה גם פרסום, לא? מה? חמש זה גם פרסום, לא? כן, נכון, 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 הנה, לכן אמרתי, עולים שלב, עולים שלב, הצלחה יותר גבוהה, את יותר מתפרסמת. עזבי את הפרסום, זה באמת עניין של האנרגיה שלך. כי כשהאנרגיה שלך היא מדויקת והיא במקום הנכון, רק אז קורים בעצם הניסים והנפלאות, את מבינה? כן. והחמש מדבר על דיוק האנרגיה, בין החומר לרוח. וזה המקום שבו את נמצאת, על זה צריך לעבוד. אני כי אומרת הוא לך, באמת המספר האמצעי בין 1 ל-9. נכון, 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 זה האיזון. ולכן כן, את גם מרגישה מאוזנת יותר. יאללה, על נהדר. הכיפה. אז אנחנו אז מה אני בבית כלכלי כותבת בעצם? בקריירה? אז איזה פחד יש לי? לא, אז אני רוצה שתכתבי לך גם דוגמאות ממה שאני כתבתי, וגם אני רוצה ששנייה תתחברי לעצמך ותביאי גם משהו עמוק ממך. כי אמרנו שאנחנו פה חושפים את האמת שלנו החוצה. אז מאוד חשוב שנייה שאת תתחברי רגע לנשמה שלך, כדי להבין איזה פחד את צריכה לשחרר, איזה אמונה את זקוקה לשחרר עכשיו, איזה מחשבה את זקוקה לשחרר בנוגע לשפע כלכלי. בסדר? אוקיי. זה מה שאני רוצה שכולן תעשו. יאללה, עוד סליחה, מישהי רוצה שרון, שתקרא? אפשר להוסיף יותר משלוש? בטח, אמרתי, כמה שיש לכן שעולה לכן עכשיו באופן אינטואיטיבי, תוסיפו, תוסיפו, שרון, תוסיפו. אפשר גם?
כן, אני בטח. גם רוצה. כן, יאללה, מי כתבה? מי רוצה? שרון. אני אמרתי, אני לא כתבתי, אני מדבר איתך. לא, לא, יש לי כאן את אורנית שכתבה לי. גם אני כתבתי לך מזמן. פשוט הוסיפו אותך בצ'ק, אז שרוני, את לא גם יאללה, רואה את אני הכל. כתבתי יאללה, גם מזמן. אני מעולה, כתבתי. מעולה. יאללה, מי הבאה בתור? שרונה. אורנית, אם את פה אז תגידי לי, כי אני לא שומעת אותך כאן, אני רק ראיתי בצ'אט אני גם נכתב אשמח. תאריך. אז אם את פה, אז יאללה. שרון, גם אני שלחתי, דלית. יופי, בסדר, נעשה את כולם, יש לנו זמן, אל תדאגו. שרונה, מה התאריך לידה, ממי? 22/10/1980. וואו, זה לא בשביל. בנות, למי תראי שיש בפנים. אנרגיה 22 ו-10, זה גם קשור אליכן. בואו נראה את האנרגיה של שרונה לשנה הזאת. וואו, ממי, אוקיי, אז את שמעת את השיחה שהייתה לי עם טלי? כן, אז שמעתי זה את הרוב. ממש ממש אותו הדבר, גם את נמצאת עכשיו ב5, שזה מספר שהוא מאוד מאוד חזק אצלך, וזה מראה שזה גם השנה שלך, שאת נמצאת ככה, את עובדת יותר על האיזון שלך. ממש, אבל אצלך האיזון הוא אחר, ואני אסביר. אצלך האיזון בין כל החלקים, שזה הרוחני, וזה האנרגטי, וזה הנפשי, וזה התודעתי. את מבינה? אצל טלי לדוגמה, זה יותר עבד על איזון בין חומר לרוח, ואז מפה יש פריצת דרך. אבל אני רואה שדווקא אצלך במספרים, זה אחרת, זה טיפה יותר שונה, אבל זה מאוד מאוד עוצמתי השנה הזאת, את מבינה? זאת שנה באמת לפריצת דרך שקודם כל טיפול בעצמך, בנפש שלך. הנפש והרוח והגוף הפיזי. תודה. וזאת שנה שאת מאוד, את עולה בה. כלומר, את תצליחי את הדבר הזה. ואת תחזרי לעצמך. זה כאילו מרגיש לי שאיבדת קצת את הדרך, נכון? לגמרי. כן, את מרגישה את זה, זה מטורף. כאילו איבדת את הדרך ואת מחפשת אותה עכשיו, כי יש בך את הכל. באמת יש בך את הכל. וזה כאילו פתאום עולה בך שוב צף הפחד שאת לא מספיק טובה, שאין לך מספיק מה לתת. זה מטורף, זה ממש ככה. וזה בעצם את צריכה לחזור לזיכרון ההתחלתי שלך, שאת יודעת מי את, את יודעת מה את מביאה לשולחן, את יודעת כמה את עוצמתית, את יודעת כמה את חזקה, את יודעת כמה את שווה. אני אומרת לך, שרוני, זה פשוט הדבר הזה. זה השינוי שאת צריכה לעשות, זה האיזון בין הגופים שלך. על זה צריך לעבוד ולשחרר. ולכן הטקס הזה שעכשיו אנחנו נעשה, חכו, אני הבאתי פה עוד כמה תחומים של החיים, שזה גם התפתחות רוחנית ואישית, ואני רוצה שתכתבי את כל מה שכתבתי שם. עוד מעט אתם תראו שיש גם התפתחות רוחנית ואישית. את צריכה יותר לעבוד על זה כדי להביא לעצמך את השפע הכלכלי, את מבינה? אז מה את בחרת בשפע כלכלי? מה את כתבת לעצמך? זה מעניין אותי. קודם כל, כל מה שאת הצעת לנו לכתוב, זה אלו דברים שאני מתחברת אליהם. אני מדהים, חושבת תקחי אותם. מעולה, שכנראה שרובנו מתחברים לזה. מעולה. אמ, כתבתי, זה מצחיק, כתבתי שאני משחררת שליטה על האיך, ומקשיבה או, להכוונה עליונה בידיעה שהיא מיטיבה ומדויקת. אמא לבנות, תיקחו את זה, תחטפו את זה, אני רוצה שתכתבי את זה לבנות בצ'אט. איזה הצהרה נדירה, נדירה. שרוני מעולה, מעולה, אני רוצה שתכתבי להם את זה בצ'אט. מה עוד כתב? אני כותבת. אמ, האמת היא שמה שאת כתבת, ואני משחררת את הפחד שדברים לא יקרו, כי יש לי איזה פחד שהדברים פשוט לא יקרו. וואו, ו... חזק וזה מאוד, מאוד, זה מאוד חזק אצלי. מאוד עוצמתי, כן, כן, אז כן. אמרתי שזה שוב נוגע לאמונה העצמית שלך, שהתערערה באיזשהו מקום. כן, את כי אני מבינה? עזבתי, זה ממש כאילו עזבתי חיבור למי שאת, כן. לגמרי, עזבתי חיים קודמים, אני לא שייכת לשם יותר, אבל עוד לא עליתי על הנתיב שלי. זו התחושה. ממש, ואני אומרת לך שעכשיו זה כמו אצל טלי, שכאילו יש את הפריצת דרך, כי היא צריכה להגיע לאיזון בין החומר לרוח, אבל אצלך הפריצת דרך תקרה, שיהיה לך את האיזון בין כל הגופים. זה באמת ההבדל ביניכן, שזה מדהים.
זה באמת מדהים. אז זה מעולה שאת מבינה את זה, כן? אז צריך להתבונן על זה ולהתחיל ליישם בצעדים קטנים איך את יוצאת החוצה עוד פעם. איך את עוד פעם מאמינה בעצמך ובכוח שלך ובעוצמה שלך ובאנרגיה שלך, כי יש לך המון לתת, המון לתת, המון לקדם, כאילו, זה מטורף. אז את בדיוק נמצאת בפריצת הדרך הזאת. הנה, בנות, היא כתבה, תיקחו את זה. אני משחררת שליטה על האיך ומקשיבה להכוונה עליונה בידיעה שהיא מיטיבה ומדויקת. וואו, וואו ווואו. פשוט מדהים. משפט מדהים. יאללה, מעולה. מי הבא בתור? אני רוצה. מי זאת אני? רגע, תנו לי שם. קרן, קרן מאמי, הנה, בבקשה. מה התאריך לידה? 26/6/78. יאללה, בואי נראה מה המצב איתך. וואו, בואנה, זה מטורף. תקשיבי, בדיוק מה שדיברתי, גם עם טלי וגם עם שרונה, מתייחס אלייך. כל ה5 דקות האחרונות שדיברתי איתם, מתייחס גם אלייך. זה מדהים. את גם נמצאת בנתיב הזה של התפר, בין חומר לרוח, איזון בין כל הגופים שלך. קרה איזשהו משהו במשפחה עכשיו, שככה... את מרגישה שאת יותר משוחררת ממנו, משהו עם אימא, משהו, איזה לא, מחלה, איזה משהו בריאותי, היה איזשהו משהו כזה? לא, בדיוק סיימנו עכשיו שנת אבל לאבא בחנוכה, הנה, זה הבא. ומאז אימא שלי דמנצית, ומאז מצד אחד יצאתי לתעסוקה אחרי הרבה שנים מהתאונה, ואני וואו, איזה מטפלת, שינוי. אני מטפלת באמא שלי כרגע. מדהים, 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 מדהים. שינוי מאוד מאוד חזק. תראי, כן, שימי לב, אני לא יודעת אם את היית בהתחלה, אנחנו דיברנו על קרמה בין-הורית. שימי לב איזה קרמה עכשיו את שחררת, שסיימתם בעצם עם האבא. כן, ככה מרגיש לי, כן, ממש, זה ממש יושב לך שם. כי יש לי פגיעה מוחית, נפגע לי מוח ימין, וואו, וואו, אז איזה... אז זה אני מרגישה כל השיקופים הזכריים שלי, כן, ובאמת, ממתי שאבא הלך, אז אני רואה את עצמי משתנה. איזה חזק מה שאת מספרת פה. וואו, וואו. אז הנה, אז גם אצלך תהיה איזושהי קפיצה משמעותית ויהיה איזה שינוי עוצמתי השנה הזאת, שבעצם יעזור לך להשתחרר מהקרמה שלהם. כן, יש פה גם לשחרר קרמה של האימא, אבל תראי איזה יופי, את אומרת בעצמך שזה מתחיל להתהוות. השינוי כאילו מתחיל להתהוות. כן, אני גם, תשמעי, אני גם הרבה שנים חיה רק על קצבה, אז פתאום יש לי עוד קצת משכורת, אז זה קצת, מדהים, זה שינוי מאוד משמעותי מה שאת אומרת פה עכשיו. בטח, בטח, שינוי מאוד משמעותי, זה גם בשבילך ובשביל האנרגיה שלך. ההוכחה, זה הוכחה בשבילך שאת מסוגלת ליותר. באיזשהו מקום כאילו איבדת את האמונה בעצם. נכון. ממש איבדת את האמונה, ופתאום לאט לאט יש פה מסוגלות. את מרגישה שאת מסוגלת ליותר, זה כל כך חשוב למי שאת, לאדם שאת, לעוצמות שבך. כן, יש לך פה בשביל מה לחיות, את מבינה? זה מאוד מאוד משמעותי מה שאת אומרת כאן. אז מעולה. אז אותו הדבר, אני גם רוצה שתכתבי לשחרר את הדפוסים של השפע הכלכלי. אני משחררת את הפחד שאין לי מספיק כסף, אצלך זה מאוד חזק העניין של הכסף. נכון. אז אני כן. רוצה שזה יהיה המשפט הראשון, ההצהרה הראשונה. אני רשמתי, אני משחררת את המחשבה שאני לא מספיק מוכשרת כדי להצליח, גם אני רוצה שתכתבי את זה. כי את רשמתי, צריכה להתחבר עוד פעם לעצמך, לאמונה בעצמך. זה משהו שורשי, זה משהו שמגיע מאבא ואימא. כן, ברור לי, אצלך רשמתי, במספרים, רואים שהמשפחה אצלך מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד משפיעה, והתיקון שלך הוא תיקון משפחתי.
מבינה למה זה חשוב? כי התיקון שאת באת לעשות פה בעולם קשור למשפחה שלך, ולאט לאט את רואה שאת משחררת אותם. כן, נכון, גם כי אם זה אני בעצם, לוקח הרבה זמן והמון שנים ועברת המון, את תראי שלאט לאט זה יבוא ואת תוכיחי את עצמך יותר ויותר. את תעלי עוד שלב ועוד שלב. את מה שנקרא לייט בלומר, זה כאילו התעוררות מאוחרת, פריחה נכון, מאוחרת, את מבינה? אז רואים במקום נכון, שלך שאת כמו לייט בלומר כזה, הפריצה אצלך והפריחה אצלך, היא תהיה יותר מאוחרת בשנים המאוחרות של האדם, אבל עדיין זה קורה כבר עכשיו, וזה מתחיל להתהוות וכל הכבוד לך. תודה. אחר כך אנחנו נמשיך לאהבה וזוגיות ולהתפתחות, בסדר? אז שימי לב, אוקיי? אז תהיו ערניים. אנחנו בסך אגב, הכל... שרון, אם אנחנו מדברים על כסף, אז אני גרושה 26 שנה על אלימות כלכלית, כשהייתי בעשירון העליון. וואו, וואו, מטורף, מטורף, מטורף לגמרי. והייתי עם יושרה כזאת ואמרתי, הכסף לא מעניין אותי. מטורף מה שאת מספרת פה. וואו, מאוד חזק. ממש. חזק, זה מאוד מאוד מתחבר לי. ממש מתחבר לי אלייך. הנה, אורנית כתבה אני פה. אורנית, בואי, את יכולה לדבר איתי? את יכולה לפתוח מצלמה? את יכולה... אם את פה, אז תגידי לי, דברי אליי. אני גם אשמח אחר כך, נשמה. הנה, הצלחתי יופי, לפתוח מעולה. מצלמה. יופי, מעולה, חגית, מעולה. אז אורנית, את פה? אם את פה, תפתחי עכשיו, אם לא, אני אעבור לחגית. ואני טוב, פה, אז... שומעים? הנה, הנה, כן, אני שומעת אותך. יופי, נהדר. התאריך לידה כתבת לי 18/8/1973, נכון, ממי? 18/8, כן. יאללה, בואי נבדוק איפה את, איזה כיף. סוף סוף אני רואה אותך, פעם ראשונה סוף שאנחנו סוף, כן. נפגשות, ולא זה בפייסבוק. כיף. איזה כיף זה. תודה על כל החיזוקים. באהבה, באהבה גדולה. איזה כיף להיפגש פנים מול פנים, יאללה, זה משהו, משהו מיוחד. אוקיי, וואו. אוקיי, אז יש לי חדשות מאוד מאוד טובות בשבילך. אוקיי, הגיע את הזמן, בעזרת נמצאת השם. אני אגיד לך, את נמצאת בתדר מאוד מאוד חזק של שפע. השמונה אצלך מאוד מאוד דומיננטי וחזק בשנה הזאת, כן? שנת 2025, אוקיי? זה מראה פה שאת הולכת לעבור איזשהו סוג של מהפך, אוקיי? המהפך הזה יכול לקרות דרך בן זוג, דרך בעל, דרך משפחה, אבל יש פה משהו של חיבור, א' כל חיבור למשפחה שיביא לך שפע כלכלי, וחיבור לעצמך. אני לא יודעת במה את עוסקת, אבל אני רואה שאת אמורה לעסוק בעוד משהו שזאת בעצם השליחות שלך כאן, אוקיי? אז צריך לחשוב, אם את יודעת את זה, אז את יכולה גם לספר לנו ולשתף אותנו. כאילו, אני מה... מרגישה את זה, אני עדיין לא יודעת מה זה. את כן. עוד לא יודעת מה זה, את עוד לא לא, דייקת את זה בעצם. לא. מאוד מעניין, מאוד מעניין. אנחנו מרגישה את זה חזק, כן. כן? וואי, זה מעולה. טוב, אז אנחנו נדבר מחר גם בוואטסאפ, שאני אוכל לעזור לך אולי לדייק את זה יותר, כי תקשיבי, אני אומרת לך שזאת שנה אחת החזקות שלך, עם תדר 8, שזה תדר של שפע, זה תדר של כסף, זה לא רק שפע כלכלי, זה באמת כסף שמגיע אלייך, שאמור בעצם להגיע אלייך. כן, אנחנו מדברים פה על הבן דורי, אנחנו לא סתם עושים את כל הטקס הזה כדי לשחרר בעצם, כדי שיגיעו אלינו הקרמה שאמורה להגיע אלינו, את מבינה? אז זה ממש כן. מרגיש שזה משהו מאוד רחוק. כלומר, גם רואים פה שאת הגעת ממשפחה מאוד מאוד עשירה, מגלגולים קודמים אני מדברת, את מבינה? אני כן. מדברת פה על גלגולים קודמים, על קרמה שהיא מאוד עשירה, וזה מראה שזה אמור להתבטא בגלגול הזה. ואני בעזרת רואה השם. שאצלך זה גם אמור להתבטא, אבל בשנה הזאת. כלומר, 2025 זאת הפריצה. אז צריך להבין איך את הולכת לשם, איך את מגיעה לשם, איך את מדייקת את הדרך, ואיך עושים את זה. ואת זה אפשר לדעת על פי המפה, שפותחים מפה מלאה לבן אדם, אפשר לראות מאיפה זה מגיע, מה הנתיבים שלו,
ובמדויק זה מראה לנו גם פסגות ואתגרים, כלומר, מה אנחנו צריכים לעבור כדי להגיע לאנרגיה הזאת, ואיך, הפסגה מראה לנו איך אנחנו מגיעים פה לאנרגיה הזאת. אז המפה באמת מראה לנו את כל הקסמים מדורי דורות, כן? וגם מגלגולים קודמים, גם קרמה שנולדנו איתה שלא יכולה להשתנות. תשימי לב, היא תראה לך ממש עולם ומלואו, ואז אנחנו יותר נוכל להבין ולדייק. בסדר? אז מעולה. אז רק שתדעי, כסף, כסף, כסף. זאת שנה ממש מאוד מאוד חזקה. צריך להבין איך את מגיעה לשם. ואני רוצה שרון, אני כמובן אשמח עכשיו. גם את השחרור. כן, רונית, גם את כותבת. כותבת כן, אני 3 כתבתי, הצהרות בטח. שאת משחררת כן. אותן. יאללה, מעולה, מעולה, כל הכבוד. יאללה, מי עוד רוצה? שרון, אני אשמח עכשיו, דלית. דלית, יאללה, מעולה. תאריך לידה. 22/4/68. וואו, רגע, היה לי פה כבר 22. בואו נראה, מי הייתה לי 22? הייתה מקודם מישהי עם 22 לעשירי. שרונה, כן. שרונה הייתה, 22 לעשירי, נכון. יופי, מעולה. אז בואי נראה איך זה אצלך מתבטא. אוי, חגית, אני שכחתי אותך, את היית באה בתור, ממי. אז אני אשמח. תזכירי לי אחרי דלית, ממש עכשיו אנחנו נפתח לך, בסדר? חבל שלא... טוב, אני אשמח כי אני תקועה פה בתחנת דלק וחייבת לנסוע הביתה כבר. חבל שלא הזכרת לי עכשיו. אותי. הנה, בסדר? אז רגע, תני לי, אני אסיים, וישר תזכירי לי אותה. דלית, את שמעת את השיחה שלי עם אורנית? מקודם? לא את הכל. לא את הכל, אז אני אומרת לך שזה ממש ממש דומה מבחינה אנרגטית של כסף, של שפע, יש פה משהו שעומד להיפתח, אצלך אני רואה שזה מגיע יותר מעבודה שהיא פיזית על עצמך, כלומר, גם את אמורה להתאזן בצורה מסוימת מבחינה פיזית, מבחינה נפשית, אצלך גוף ונפש מאוד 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 כאילו חייבים להשתלב אחד בשני כדי שאת תוכלי להיפתח לשפע שלך, נכון? את מסכימה איתי? לגמרי, לגמרי. מעולה, מעולה. יופי, זה שאת מודעת לדבר הזה זה נהדר. אז אני אומרת לך שיש פה מפתח. יש פה מפתח מאוד משמעותי בשנה הזאת, כדי שתעשי את זה. נדרשת פה עבודת גוף ונפש, עבודה שהיא רוחנית, עבודה שהיא תודעתית, עבודה שהיא אנרגטית, ואת הולכת לעשות את זה, את הולכת לפרוץ את זה. אוקיי? חודש אפריל השנה הזאת מאוד קריטי לך. יש פה הצלחה מסחררת, צריך להבין איך את מגיעה לשם. ממש. תכתבי לך, גם באפריל, גם במקרה זה גם יש לך יום הולדת, ב-22 לאפריל. נכון, אבל נכון. עדיין לקחתי את זה ממקום אחר במפה, חודש אפריל הוא קריטי לך. וזה שעוד יש לך יום הולדת באפריל, עוד יותר מראה לך שזה קריטי, שיש פה עניין של תיקון. מאוד חזק, מאוד חזק. כן, אני גם נכנסת באפריל לשנה אישית 8. מאוד חזק, מאוד חזק. יש פה פריצת דרך משמעותית לשפע כלכלי, כן? אנחנו לא מדברים פה על אהבה, לא מדברים על זוגיות, לא מדברים... שפע כלכלי אנחנו מדברים עכשיו, וזה משהו מאוד מאוד חזק. יש עוד מישהי שרוצה לשפע כלכלי? חגית, את רוצה לשפע כלכלי? כן, כן, בטח. יאללה, פצצה. מה התאריך? גם לי 6/6/79. האמת שאני זוכרת את התאריך שלך בעל פה, סתם שאלתי אותך. ברור. אי אפשר סתם לשכוח אותו, תשמעי. וואו, אימא'לה. טוב. זאת השנה של ה369 שלך, מה שנקרא. נכון, אנחנו כל שנה וכאילו בחודשים מסוימים עושים תמיד את החניכה של ה369. כל חניכה של 369 את צריכה להצטרף. למה? כי ה369 אצלך מאוד חזק ב-2025. ומה אמרנו שמסמל ה369? את זוכרת? זה ערוץ, זה פתיחה של ערוץ לשפע, לפרנסה טובה, למזל טוב, מזל, אני מדברת לך פה על מזל, כן? מזל מאוד מאוד טוב, על התגשמויות, על אנרגיה מאוד חזקה מלמעלה, שמגיעה ועוטפת אותך ויכולה לקחת אותך ולהעלות אותך. 369, בנות, זה ערוץ.
זה ערוץ של שפע רוחני ושפע כלכלי. חגית, את השנה הזאת נמצאת על הערוץ הזה. צריך לעשות כל מה שאת יכולה כדי להיות בו, להישאר בו, לדייק אותו, וזאת תהיה הצלחה מסחררת. אני אומרת לך. זאת שנה שסוף סוף את כאילו מתנתקת מהאני הישן שלך, והופכת להיות האני החדש. זה האני החדש של הגיע חגית. הזמן. ממש. זה ממש האני החדש של חגית. זה כאילו רואים פה שאת עולה על מסלול אחר. המצאת את עצמך מחדש. ממש, אבל את ממציאה את עצמך מחדש פה, בשנה הזו. לא, לא, זה הולך להיות מאוד עוצמתי. אז את דווקא אומרת לא להיתקע על הישן, על הדברים שעשיתי עד היום, אלא כן להעיז להמציא דברים חדשים? בטח, זאת השנה שלך להעיז ולהמציא דברים חדשים. זהו, זהו, תביני בינתיים אני מרגישה קצת היאחזות למוכר, אני ויש איזה יודעת. מקום פנימי שיודע שאני צריכה את החדש, ואני עוד לא יודעת מה זה החדש. יפה, אז זה הגילוי. הירח המלא עוזר לנו לגלות את עצמנו, לגלות, היא חושפת את האמת שלנו מבפנים, שאנחנו עוד לא מכירים אותה, רק התחלנו את השנה. אז לפחות יש לך את הבוסט הראשוני שהירח המלא בעצם נותן לך, את מבינה איזה יופי? זה חשיפת האמת, זה התמרת הרגשות. תשמעי, אצלך הכל עובר דרך הרגשות, את מאוד רגשית. את מאוד ברור. רגשית, את עובדת על פי רגש, על פי הבטן שלך. אבל למה זה טוב? קודם כל האינטואיציות שלך הן הרבה יותר חזקות, ואת גם עובדת בצורה רגשית, ואז את מסוגלת להעביר את זה הלאה, כי את מעבירה לקהל שלך את עצמך בצורה שהיא רגשית. אם את רוקדת בסלון, ואם את עושה את הסדנאות שלך, הכל אצלך זה רגשי, וזה הפלוס אצלך. זה פלוס מאוד גדול, את מבינה איזה יופי? אז אני אומרת לך שאין, את עולה למסלול של 369, ערוץ שנפתח לך, ואת רק צריכה באמת להיות בו ולדייק אותו. זה הכל, פשוט וקל. אצלך זה פשוט יאללה. וקל. אמן, תודה על הדיוק ולחיזוק. יאללה, אני פצצה, אשמח. בכיף, באהבה. יאללה, שרון, אפשר גם? יאללה, בנות, זהו, 2 אחרונים, ואנחנו נמשיך לאהבה וזוגיות. אז אני אשמח לאהבה וזוגיות. אוקיי, מעולה. אני ומה מתקדמת אתה הלאה. רוצה, סיימון? סיימון, מה אתה רוצה? אתה רוצה שפע תעשי כלכלי לי או גם אהבה? וגם, תעשי מה שבא לך. מה, אני... גם וגם אני זה זורם תמיד איתך. טוב. אז טוב, סיימון, אז בוא נעשה. מה התאריך לידה? חשבתי את זוכרת בעל פה, לא? את שלך לא. 2/12/81. נכון, הזכרת לי. אוקיי, בוא נבדוק. 3 פלוס 9. בסדר. אז גם אתה, כמו שדיברתי על שרונה, וכמו שדיברתי על קרן, וכמו מי עוד היה לנו פה 5, גם, ועל טלי, גם זה נוגע אליך, גם אתה נמצא באנרגיות של איזון, של התחלות חדשות, של שינויים, ותקשיב, אצלך זה נוגע גם מבחינת זוגיות. כלומר, כן רואים פה שינוי בזוגיות. אני לא יודעת איך הולך אצלך עכשיו מבחינה זוגית, כאילו מה המצב, מה קורה, אבל רואים... צעדים קטנים, בייבי סטפס. יפה, אז זה טוב. בייבי סטפס אני אוהבת, אבל זה מראה שהולך להיות פה שינוי בזוגיות אצלך. כלומר, משהו פה בעזרת מתקדם השם. סוף סוף, יש שינוי, שזה מצוין. אני רוצה שתיקח גם את השחרור דפוסים שכתבתי, וגם נעבור עכשיו גם לאהבה וזוגיות, ובואו תראו באהבה וזוגיות על מה אנחנו משחררים. אז הדוגמאות שכתבתי לכם, אני משחררת את הפחד מנטישה או דחייה, אני משחררת את האמונה שאני לא ראויה לאהבה אמיתית, אני משחררת את הפחד להיפתח ולהיות פגיעה במערכות יחסים. בואו נכתוב עכשיו את הדפוסים שלנו שאנחנו רוצים לשחרר, שקשורים לאהבה וזוגיות. סיימנו את שפע כלכלי וקריירה. עכשיו, מי אמרה לי שהיא רוצה אני שנפתח את רוצה. אהבה וזוגיות? תמר. תמר, מה העניינים? בסדר. יאללה, מעולה, ממי. מה, תאריך לידה? 30/10/1977. 30/10. 1977. אז בואי נראה מה האנרגיה שלך, שקשור בזוגיות. בואי נראה. אוקיי, אני רואה. אוקיי, אצלך רואים
שזה באמת משהו שקשור לקרמה, שאת אמורה לשחרר אותה, כלומר מבחינה זוגית. רואים שזה משהו שהוא בין דורי, שהוא מגיע מהעבר הרחוק, מין סוג כזה של אמונות או דפוסים, אבל שזה לא מגיע ממך, זה מאוד מוזר. כי זה באמת לא, זה לא את מבינה מה, את מצליחה להבין מה אני אומרת? כן, זה לא כאילו, ברור, גם אף פעם לא היה בעיות במשפחה לאף אחד חוץ ממני. זהו, אז זה משהו שהוא לא מגיע ממך, זה משהו שכאילו הייתי אומרת שאם עכשיו היית נתת לי תאריך לידה או דברים כאלה, והייתי אומרת לך, מה, על מה את מדברת? כאילו אין לך את זה, וזה עדיין קיים. מאוד מעניין, מאוד מסקרן, זה עדיין קיים, אוקיי? אז יש פה איזשהו משהו שכן צריך לשחרר אותו, וזה ישחרר לך כאילו את הקרמה הזוגית הזאת שכאילו השתלטה פה. יש פה משהו שהוא לא נקי. אז מה איזושהי היית אומרת לי חשיבה. לשחרר את הקרמה? לא, אז יש פה איזושהי תראי, אני לא, אין לי את המפה הגדולה שלך, וצריך לפתוח באמת את המפה כדי לדייק את זה ולראות מה יש שם. אני רק אומרת לך שיש שם איזושהי חסימה שהיא לא הגיעה ממך, זאת קרמה שצריך לשחרר אותה על מנת כאילו לפרוץ את הדרך הזאת. את הדרך לזוגיות שהיא טובה, שהיא מעודדת, שהיא מעשירה אותך. את כאילו חייבת את הבן זוג שבעצם יפרה אותך ויעשיר אותך. זה נכון? אני אומרת דברים כן, שאת כן, כן. מרגישה אותם? את מבינה? אז יש שם משהו שחוסם, והחסימה הזאת לא מגיעה ממך, לכן אמרתי שזה מאוד מסקרן, כאילו להבין מה קורה שם. אני פשוט רואה, בשנייה שאני פותחת את המספרים, אני רואה שזאת קרמה שמעכבת פה במערכת היחסים, במערכות היחסים שלך. אז אני אשמח אם אנחנו נפתח מפה ואנחנו נבין יותר מה קורה שם ונדייק לך את זה, כדי גם לדייק איך לשחרר את הדבר הזה. אוקיי? אבל הטקס של היום, אני רוצה שתבחרי את המשפטים, שתיקחי מעצמך, מהנשמה שלך עוד משפטים של שחרור, אחר כך יהיה לנו גם כוונות, ובואי נראה איך אנחנו עושות את זה. אוקיי, תודה. טוב, ממי, באהבה, באהבה גדולה. אז יאללה, בנות, יש לכן אהבה וזוגיות, מישהי רוצה להקריא, להגיד מה היא כתבה, לתת לנו רעיונות? מיטל, את איתי, את רוצה לתת רעיונות לאהבה וזוגיות? את רוצה שנבדוק לך משהו? דברי אליי, אני רואה אותך עכשיו. כן, אני אשמח שתבדקי לי. יאללה, מעולה, ממי. תאריך לידה. 1.2.1978. 1978, בואי נראה את המצב. או, או, כאלה דברים אני אוהבת. את נמצאת ב-2025 בשנה הכי טובה שלך. מה יאללה, ברוך אמרנו? השם. שנה אישית 3, נכון? מה היא כן. נותנת לנו? נותנת לנו את העוצמה, הפתיחה של מזל טוב, של אנרגיה טובה. עכשיו, למה אצלך זה כל כך מדויק? שימי לב, יום הלידה וחודש הלידה, איזה מספר הוא נותן לי? 3. 3! כן, אני מרגישה. 33, שגם זה מספר מאסטר מאוד גבוה. זה מספר כן. של מזל טוב, של עוצמה, של אהבה, של אנרגיה שמגיעה מלמעלה. כלומר, רואים שבן הזוג הבא שלך זה משהו שיגיע מלמעלה. ואני יאללה. זוכרת שפתחתי לך את המפה, תמיד ראיתי שזה קשר נשמתי. שזה כן. באמת משהו שהוא נשמתי שיגיע ויסחוף אותך, אבל שניכם תרגישו את הקליק הזה. זה לא חד צדדי, את מבינה? זה אוקיי. משהו שהוא יגיע וירגיש אותך ואת תגיעי ותרגישי אותו. זה משהו שהוא עוצמתי וזה גם מה שיביא. מה עוד יביא? מה השלוש בעצם מביא לנו? את גם הילד. ילדים. כן, את משפחה. הילד, את המשפחה. תראי עד כמה זה מדויק. בעזרת השם. אז טוב, מדויק, מדויק ועוצמתי. זהו, יופי. אז 2025 זה פריצה דרך לאהבה וזוגיות. איזה משפטים את בעזרת- בחרת? את לקחת גם משפטים מעצמך? נורא חשוב לי. כן, גם כן, תקשיבו לקחתי. להקשבה שלכם וגם תיקחו משפטים מעצמכם, זה מאוד מאוד חשוב. הוספתי, כן, מה הוספתי הוספת? בואי תגידי שאולי ככה יהיה רעיונות. אני משחררת את הרגשת הריקנות והבדידות שמגיעה כתוצאה מכך שאני ללא זוגיות. אוי, זה חזק, אני רוצה שתכתבי להם את זה בצ'אט. אוקיי. גם תכתבי להם את זה בצ'אט, אני רוצה שיהיה להם את זה. כן.
אני משחררת פחדים שזה לא יקרה לי, שאני לא אמצא את בן זוגי, מאוד חזק, יפה. ורשמתי, ורשמתי בן זוגי הנשמתי, כן? לפני מדהים, שדיברנו. איזה מדויק. כן. אני משחררת את ההרגשה והאמונה שאני לא מצליחה בכל מה שקשור לזוגיות ופוריות. מדהים, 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 מדהים. יופי, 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 מאוד מאוד מדויק. בואי נראה אם אני רוצה שתקחי עוד משהו. אני רוצה שתכתבי גם, אני משחררת את הפחד מנטישה או דחייה. כן, רשמתי את שלושתם. כתבת את שלושתם? אז כן, מעולה. מעולה, מעולה. מאוד מדויק, מאוד מאוד מדויק. תודה, תודה. יופי. שרון, יש לך משהו להוסיף לי על אהבה וזוגיות? גם לי. חכי, אני אסתכל על האנרגיה זאת שלה. טלי. כן, כן, טלי, אני מזהה אותך. שנייה, אני רק רוצה להסתכל. אוקיי, 4/10. בואי נראה. אוקיי, בואי נראה. אוקיי, אני יכולה להגיד לך שמאוד מאוד חשוב לך החיצוניות של בן הזוג שלך, מאוד חשוב לך המשיכה. אז אני כן רוצה שתכתבי לך משהו שידייק את עניין המשיכה. שאת עדיין ראויה למשיכה ואהבה, כלומר זה משהו שיכול מאוד לדייק לך את הזוגיות הבאה. מבינה למה אני מתכוונת? אז כן. אני רוצה שתמצאי ככה את המשפט הנכון שאת מתחברת אליו, לדייק את העניין אבל שלך. מה אני צריכה לשחרר? את שואלת מה את צריכה לשחרר באהבה וזוגיות? גם לשחרר וגם לשים כיעד. לשים כיעד, אז אמרתי, זה אנחנו נגיע כן, אחר כך זה לכוונות, אמרתי. אבל פשוט רואים את העניין של המשיכה, אוקיי? משיכה וחיצוניות. בסדר? אבל מה שאת צריכה לשחרר, את יכולה לקחת ממה שאני כתבתי, וגם מעצמך מה שאת מרגישה. אוקיי. יאללה, בואו נעבור לבריאות וחיוניות. בנות, אני משחררת את הפחד ממחלות וחוסר איזון בגוף. אני משחררת את האמונה שהגוף שלי לא יכול להשתנות או להשתפר. אני משחררת את המחשבה שאני לא מספיק חזקה להתמודד עם אתגרי הבריאות שלי. אוקיי, בואו תיקחו לכן 3, אתן יכולות ממני, אתן יכולות גם מעצמכן, תכתבו על בריאות וחיוניות, כי מאוד מאוד חשובה לנו השנה הזאת להיות באנרגיה. מספר 9 מחברת אותנו לתדר מאוד גבוה, שימו לב, זה תדר 9, תדר 9 נחשב לתדר מאסטר, למה? כי הוא לוקח לנו את האנרגיות מ-1 עד 9, ובעצם ברגע שאנחנו באנרגיה ירודה, אתם לא מבינות, אתם תרגישו את העול של כל האנרגיות השליליות בין 1 ל-9. זה קטסטרופה, באמת, זה מאוד מאוד קשה. לכן, תכניסו לכן לראש שחשוב שתעשו כל דבר כדי להיות באנרגיה שהיא גבוהה, כדי להיות באנרגיה של התמרה, לנסות את הרגשות השליליים כל הזמן להתמיר לחיובי. גם שאתן בדאון, תנו לעצמכם דדליין. אני בדאון יום, יומיים, 3, שבוע, ואני יוצאת מזה. אתן לא מבינות כמה זה חשוב? כי אם אתן תהיו בתדר גבוה, אתן תקבלו את תדר המאסטר בין 1 ל-9, שזה בעצם נותן את כל החיובי של כל הצד של המספרים, והמספרים זה אנרגיה, ואנחנו רוצות להרגיש את הכי טוב. התפתחות אישית ורוחנית, אני משחררת את הפחד שאני לא מתקדמת מספיק מהר. אני משחררת את האמונה שאני לא יכולה לשנות את מי שאני. אני משחררת את הפחד לנסות דרכים חדשות להתפתחות אישית. אני משחררת את המחשבה שאני לא מחוברת מספיק ליקום או לעצמי. ההתפתחות הרוחנית שלנו בתדר הזה, בתדר 9 בשנה 2025, היא הכי חשובה שיש, כי זאת פריצת הדרך שלנו, בגלל שזה התדר הכי גבוה, וזה גם יציאה לאור, זה חיבור לאמת שלנו, זה לעשות את השליחות שבאנו לעשות כאן השנה הזאת, ולכל אחת יש פה שליחות, אני לא מדברת על עבודה וקריירה, אני מדברת על שליחות, על משהו נוסף שאתן אמורות גם שהוא צריך להיות לכם כמו צינור לקבלת שפע כלכלי, לכל אחת יש את זה, צריך להבין מה זה וצריך להתחיל לצאת לאור בבייבי סטפס, זה מה שצריך לעשות, אנחנו רק התחלנו את השנה, היום זאת הקפיצה הראשונה
כי יש לנו את הירח המלא הראשון, זה הכל. ואז יותר קל לנו להתעצם ולשחרר, זה מה שאנחנו עושות. יופי, בואו נעבור עכשיו לכתיבת כוונות חיוביות לתקופה החדשה. נתתי לכן רעיונות, אנחנו עכשיו עוברים לכתיבת הכוונות שלנו, אוקיי? רגע, שרון, את האחרון של התפתחות, זה נעלם לי. המשפט בבקשה. האחרון, הנה, אני הנה, משחררת בבקשה. את המחשבה. תודה. רגע. אני פשוט מעתיקה אותך. תעתיקי, בטח. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בכתיבת כוונות חיוביות. בנות, דף אחר! דף אחר, כי את הכתיבה של השחרור אנחנו הולכות לשרוף עוד מעט. עכשיו אתן כותבות בדף השני את הכוונות החיוביות, כי את הדף הזה אנחנו שומרות. אוקיי, אז דף חדש, אנחנו מתחילים דף חדש ונקי. שפע כלכלי וקריירה, נתתי לכם גם כמה דוגמאות. אני מושכת אליי שפע כלכלי ללא מאמץ. העבודה שלי ממלאת אותי באנרגיה, שמחה וסיפוק. אני מתוגמלת כספית בהתאם לערך שאני מעניקה לעולם. שרון, אני מושכת אליי מספר לקוחות גבוה, או להגיד את המספר? לא, את לא צריכה להגיד את המספר, תכתבי את זה. לא צריך להגיד את המספר. וזה נכון להגיד שאני מצליחה בכל דבר שאני עושה? מצוין, כן, כן. תודה. גם תכתבי, יש לי ביטחון בכל דבר שאני עושה. אצלך העניין יושב על הביטחון, אז תכתבי, יש לי ביטחון בכל מה שאני עושה. מעולה. מישהי רוצה לתת רעיונות נוספים לבנות שהיא כתבה על שפע כלכלי וקריירה? הצהרת כוונות? מישהי רוצה לתת עוד רעיונות? אנחנו נשמח. יש לי איזה רעיון, ככה, יופי. אני ראיתי איזה פוסט על מישהי שמעבירה סדנה היא קוראת לה כסף שמח. כן. אוי, זה מוכר. וככה לזמן כסף שמח. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מאיפה, אנחנו לא יודעים למה, אנחנו לא יודעים, בדיוק. ופשוט מתוך מקומות ונסיבות חיוביות שיגיע אלינו כסף שמח. אוי, זה- בקלות, בשמחה, יאללה, מעולה, תכתבי את זה. להוסיף את זה. תכתבי את המשפט שאת כותבת. תכתבי להם מעולה, מעולה. תכתבי להם בצ'אט. עוד איזה משפט שכתבת? הכל קורה למעני. הכל קורה למעני, מצוין, משפט מעולה. כל כספית. הכבוד. משפט נהדר. אני מבורכת בשפע כלכלי, זה נכון? או, חזק מאוד, בטח. חזק מאוד. עוד משהו? עוד משהו אני חזק? בריאה וחזקה. איך? אני בריאה וחזקה. אני בריאה וחזקה, אנחנו נעשה את זה לא בשפע הכלכלי, אנחנו נעשה את זה בבריאות וחיוניות. אוקיי. פה זה... רגע, ומה אמרת על הכסף שמח? אני גם שמעתי אותה, אגב. הנה, היא כתבה את זה בצ'אט, נכון? כתבת להם? לא, היא לא כתבה. לא, אני לא רואה. אז עוד מעט. לא, אני עוד לא כתבתי, אבל אין לי כל כך הרבה מה להוסיף מעבר לזה, חוץ אני מושכת אליי כסף שמח. כאילו כסף שמח, את יודעת, זה זה תמיד חמוד, זה בנסיבות חמוד, טובות. אהבתי. אני מושכת אליי כסף שמח, יפה. מאוד יפה. כי זה כאילו לתת לכסף כזה, את יודעת, איזשהו משהו כזה, תיאור כזה, להקליל אותו, תיאור להקליל אותו, אנרגטי כזה, את מבינה? זה נורא נחמד. כן, זה מקליל אותו, אנחנו תמיד מקליל. יש לנו הקשרים כאלה כבדים הקשרים של בנוגע כסף שזה לכסף. סזיפי. כאילו זה עבודה קשה, עבודה מאומצת, להביא... נכון, זה כיף, זה קליל, זה נמשך אליי גם, זה נמשך אליי, מעצם היותי, בול. אוקיי, אהבה וזוגיות, אני מרגישה בטוחה, נאהבת ורצויה בקשרים שלי. אני מתחברת לעוצמה. גם אתם שמות לב גם שאנחנו כותבים בזמן הווה, כן? בזמן הווה. הופכת
אני מתחברת לעוצמה הפנימית שלי ומביאה אותה לכל מערכת יחסים. אני נמצאת במערכת יחסים בריאה ומכבדת, מלאה באהבה. טלי, פה את כותבת את הכוונה שאמרתי לך על חיצוניות ועל גבר שהוא מושך, שהוא קליל, שהוא אנרגטי, פה את כותבת את זה. אני מזמנת אליי זוגיות שהיא אנרגטית, שהיא קלילה, שהיא מעצימה. אוקיי. אני מתחברת לגבר שהוא 3 נקודות, שהוא מושך, שהוא עוצמתי, שהוא טה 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 טה. מה שהלב שלך אומר. אני לא רוצה לשים לך את המילים בפה. אוקיי, עכשיו בריאות וחיוניות, ועכשיו המשפט שאת אמרת הוא מתאים. שרון, את יכולה לנסח משהו שקשור לילדים? משפחה וילדים? משהו שקשור למשפחה וילדים? בוא נראה. בוא נראה. קודם כל, אתה צריך את השחרור, אוקיי? אז תכתוב, אני משחרר את האמונה שמשפחה היא מקור לעומס. אם אתה מרגיש שזה נגיד מעמיס עליך, אז אתה צריך לכתוב מה אתה משחרר. אז לדוגמה, מקור לעומס, מקור לתלות, מה שאתה מרגיש אבל תכתוב, בסדר? ואז אנחנו מביאים את המשפט אוקיי, סבבה. ואז אנחנו מביאים את המשפט הנגדי, כאילו, אתה מבין? כאילו, מה אתה כן רוצה, כלומר, כוונה חיובית. אז אתה יכול לכתוב, אני מוקיר תודה למשפחה שממלאת את חיי באושר. אתה מבין? כאילו, אתה נותן את הקונטרה. כתבת? אוקיי, סבבה. אני מוקיר תודה. אני מושך לחיי חברויות אמיתיות. שמבוססות על כנות ואמון, כן? כי אתה רוצה את המשפחה, המשפחה היא עתידית, אז בעצם אתה מושך את מה שאתה רוצה. אתה יכול לכתוב, אני מוקף במשפחה תומכת ואוהבת שמבינה אותי, כי מאוד חשוב לך שיבינו אותך, שיקבלו אותך, שיעריכו אותך. אוקיי, סבבה, תודה. יופי, מעולה. אוקיי, בריאות וחיוניות, אני מרגישה בריאה חזקה ומלאת אנרגיה, אני מקשיבה לצרכים של הגוף שלי ומכבדת אותם, הבריאות שלי משתפרת בכל יום ואני מוקירה תודה על כך. תכתבו לכם איזה 3 דברים שקשורים לבריאות וחיוניות. התפתחות אישית ורוחנית, אני פתוחה ללמוד דברים חדשים ולצמוח מהם, אני מרגישה מחוברת ליקום ולתהליכים שאני עוברת. אני יוצרת לעצמי שגרה שמחזקת את הרוח והנפש שלי. ואם יש לכם עוד רעיונות, תגידו. אז הנה, אז יש לי רעיון של הרב אליהו שירי, שהוא כתב, רגע, אני רשמתי את זה, אני אוהבת את הרעיון שאני ממש יותר ויותר הופכת לאישה או לאדם השמח ביותר בעולם. מעולה. אז אני גם הוספתי את זה לאישה המצליחה בעולם. האם זה נכון? בטח, מצוין. זה הדברים שאני אוהבת לשמוע, כל הכבוד. אז רגע, אז אני מעתיקה אותך, אז רגע. יכולה לחזור על המשפט? אני? כן. כן, תחזרי. אז אני אומרת, רגע, אני אוהבת את הרעיון שאני ממש יותר ויותר הופכת לאישה המצליחה בעולם, ובמקום האישה המצליחה, את יכולה להגיד, האישה השמחה בעולם. או לאחד האנשים המצליחים בעולם. אני חושבת שזה היה לאחד האנשים. אבל שרון, זה בסדר לכתוב האישה המצליחה? בטח, זה לא שזה בסדר, זה מצוין. אוקיי. פשוט אני רוצה לדייק שאני לא אטעה גם אחרים.
לא, זה מצוין. מה לגבי, כתבתם, יש לכם רעיונות עוד לגבי בריאות וחיוניות? אם יש לכם, אתן גם יכולות לכתוב בצ'אט לבנות. זהו, הכל מוכן, יש לנו גם רגע, את הכוונות. לגבי בריאות זה נכון להגיד, אני מלאה אנרגיה ותשוקה לחיים? אוי, זה משפט נהדר. הצהרה נהדרת. נהדרת. בנות, תיקחו את זה. תכתבי את זה גם בצ'אט, שיהיה לבנות. אין את בעיה. יכולה לחזור? הנה שרה? אני אומרת אותה. אני מלאה אנרגיה ותשוקה לחיים. מעולה, מעולה. זהו, יש לכם כתיבת כוונות לכל התחומים? אם אתן רוצות להכניס עוד תחומים, כמובן אפשר. אתן מוכנות לעשות את הטקס למי שכאילו נמצאת איתנו כן. יאללה, בואו עכשיו נעשה. רגע, אני הולכת לסלון, רגע, למטבח. מעולה. הנה, אני נותנת לכם עכשיו פה תזכורת איך אנחנו עושות את זה. אוקיי, מי שיכולה, מתחילה להדליק את הנר. אני מקווה שהקערת המים לצדכם. אל תשכחו להוסיף מלח, כפית מלח ולערבב. שרון, הצד של הנר לא חשוב, שמאל או ימין? מצד של הקערה? לא, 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 ממש לא חשוב. הנר הוא לתיאור ואנחנו עוד מעט גם נשרוף איתו את הדף. יאללה, בואו ניקח כמה נשימות עמוקות לפני שאנחנו עושים את זה. מי איתנו בטקס? מי כאילו עושה את זה בפועל שאני אדע? שככה אני אוכל לחזק אתכם יותר. אני. אני גם. גם אני, שרה. מעולה, מעולה, מעולה. אוקיי, על הכיפאק. אז אני רוצה שתכתבו בצ'אט למי שאיתנו, תכתבו שם ושם אם. ככה נוכל יותר לחזק אתכן, למי שעושה עכשיו ברגעים אלה, בזמן שאנחנו נעשה את הנשימות. רגע, גם אנחנו? למי שעכשיו עושה את הטקס, מי שתעשה אחר כך, אז תעשה אחר כך. אוקיי. אגב, היום הירח המלא מתבטא בשעה 12 בלילה, 12:26, כתבתי לכן את זה. אז גם אם אתן לא עושות עכשיו, יש לכן עד 12 בלילה, 12:26 לעשות. הירח המלא הוא ממש הכי חזק שיש. שרון, לא הייתה לי קליטה, עכשיו צריך להדליק את הנר והכל? כן, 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 אנחנו עכשיו עושות את זה. עכשיו אנחנו... ולשים את הנר בתוך הקערה עם המים? לא, לא, מה פתאום, מה פתאום, רק להדליק את הנר. הנה, אתם כותבות לי שם ושם אם, שיהיה לי. בסדר. אנחנו עכשיו מדליקות את הנר, וקערת המים לצידנו. כששורפים את הנר שמים את זה מעל הקערה? לא, לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. לא, אבל כשעושים את זה. שאנחנו עושים... לא, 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 כרגע לא, אנחנו רק מדליקים את הנר, הקערה לצידנו. עכשיו אנחנו ניקח כמה נשימות עמוקות. בואו נתחיל רגע להירגע, להרגיע קצת את מערכת העצבים. לנשום, להתכנס, עצמו אפילו עיניים. קצת, אז תעשו לכם קצת את הרכות מאחורי הצוואר. יש לנו שם את נקודת ההיזכרות שלנו מגלגולים קודמים. תעשו אותה טיפה, אתם תרגישו צמרמורות. מי שמרגישה צמרמורות שתגיד לי.
שחררו נשימה טובה. אז הרגשתי את זה עוד לפני שאמרת. אימא'לה, כמה צמרמורות יש לי, אתם לא מבינות, אתן מרגישות צמרמורות? שמעשים את הנקודה מאחורה, יש לנו מרגישות. נקודת ההיזכרות, קוראים לה נקודת ההיזכרות, היא נמצאת, איפה היא נמצאת בדיוק? היא נמצאת ממש מאחורי הצוואר, וברגע שאנחנו מעשים את כל הצוואר למעלה, אנחנו כאילו מרגישים את החיבור, הצמרמורות זה כאילו דרך לחיבור שלה. והיא נכון. בעצם עוזרת לנו ממש להתחבר גם לגלגולים הקודמים שלנו. אז ברגע שאתם מעשים את זה, אתם אמורים להרגיש צמרמורות בגוף. ואז הגוף נרגע. אחרי שהוא מקבל את הצמרמורות, הוא פשוט נרגע. שחררו איזה נשימה כזאת, חזקה, עמוקה כזאת, כאילו נשימה טובה כזאת של התחלה חדשה. תנסו ככה להגיע אליה. תנשמו אותה כאילו עמוק כזה. ממש, כאילו אפילו להוציא קול. נורא מומלץ להוציא כזה קול כדי להתחבר לפיזיות של הנשימה. ככה, שמעתם אותי? כזה. יופי, יופי. מעולה. יופי. אחרי שהוצאנו את הכל, התחברנו, שחררנו, מעולה, מעולה, מעולה. אני רואה אתכן עושות את זה, כל הכבוד. מצוין, מצוין. אוקיי, עכשיו אתם קוראות, כל אחת לעצמה קוראת את הדף הראשון. כשאתן מסיימות לקרוא, אנחנו כולנו נגיד את זה ביחד. אני נותנת לכם דקה לקרוא את כל מה שכתבתם. את מתכוונת לשחרור, נכון? כן, כן, אנחנו כרגע בשחרור, אנחנו עם הדף הראשון. קחו דקה שנייה, תקראו את הכל, כל מה שכתבתם, תקראו לעצמכם בלב. ואנחנו עכשיו אומרות ביחד, בקול רם, ביחד. אני משחררת באהבה ובביטחון, תחזרו אחריי, אני משחררת באהבה ובביטחון. ומאפשרת ליקום ומאפשרת ליקום למלא את מקומם באנרגיות חדשות. למלא את מקומם באנרגיות חדשות. עכשיו אנחנו נקבל את הדף ל4 חלקים. שרון, אפילו שלא הספקתי לקרוא הכל, זה לא חשוב? לא, לא, תקראי את מה אז תחכי דקה אני אחת. מחכה. לקפל את הדף, 4 חלקים, לא חשוב מה גודל הדף. חשוב שזה יהיה 4 חלקים. דף 1, 2, יש ריבוע. אני צריכה שתגיעו לריבוע. 4 חלקים. אתן רואות את הכוונה שלי מה זה 4 חלקים? אז אני לוקחת את הדף, לא חשוב איזה גודל הוא, ומקפלת אותו. יוצר לי ריבוע. עכשיו, אנחנו רגע. ניקח מעל לקערת המים. עכשיו תמר החלק שאנחנו לוקחים את הנר לקערה, מעל הקערה. עכשיו אנחנו ניקח את הנר מעל לקערת המים, ואנחנו נשרוף את הדף בעדינות. כן, שזה מגיע לסוף כבר לעשות פו, כן? שלא ידלק לכם עכשיו, שלא תהיה אש חזקה שידלק. זה רק כדי, זה כאילו רק כדי לשחרר את הדברים שכתבתם. רגע, לא צריך, אני שמה לוקחת את רגע. את רואה אותי? לא, אני עושה נכון? את סגורה. כן, תפתחי. אני תכף נפתח. הנה, תפתחי פתחתי. את יופי. רואה? כן, עכשיו תראי לנו איך את עושה את זה. זה 4? זה 4, נכון? את מסתירה את המצלמה.
למה אני מסתירה? ככה זה בסדר? הנה, 4, עשית את זה ל4? איפה כן, הדף? הנה הדף. דף. הנה. אני רואה. עכשיו טוב, 1, טפלי וככה ל4. 4. כן, טיפלתי מעולה. ל4. כן, ותתחילי, ככה תדליקי אותו עכשיו עם הנר, שזה יגיע לאמצע, את כבר יכולה לעשות פו. רגע, אני לוקחת את הנר מעל המים? כן, שמים את הנר מעל המים, מעל קערת המים, אוקיי. ואת פשוט מציתה אותו. את שורפת את הדף, לא חייבים לשרוף את הכל, זה רק המהות של השחרור. אז הנה, וואו, הוא נשרף לי לגמרי. וואי, איזה מהר. תתחילי מה אני לעשות עושה? פו. להתחיל לעשות פו. זה, הוא זה נשרף יפה, לגמרי. תראי הוא לנו, זה נשרף יפה. לגמרי, הוא נעשה רגע, אש. רגע, אני אצלם, תראי את זה. אין, זה כבר במים, זה ממש נשרף תוך שנייה. אימא'לה, זה לא אמיתי איך שזה נשרף. נו, את מדהים. רואה את זה? אתם רואים את זה? ראיתי, כן, ראינו, היה את האש, זה היה מאוד יפה. זהו, זה, ומה אני עושה עם עוד כל מישהו האש? רוצה להראות לנו את האש נשרפת? עוד מישהו שעשה ורוצה להראות איזה יופי, איך זה נשרף? מרוב שזה רצה להשתחרר. ברוך מעולה. השם. בזמן הזה אתם כמובן גם מדמיינים איך הדברים שאתם משחררים עוזבים, פשוט עוזבים את החיים, כל הדפוסים, כל האמונות, כל מה שכתבתם, עוזבים וזה מעלה את העשן. זה העשן בעצם שעולה ליקום, העשן של השריפה. זהו, כולן סיימו? כולן סיימו להעלות את זה באש? כן. מעולה, אני סיימתי. מעולה. מה עושים עם הקערה והמים? זורקים? שנייה, עוד לא סיימנו. אוקיי. עכשיו, אנחנו מחזיקים עכשיו את הדף כוונות שלנו, הדף השני, לא הדף ששרפנו, הדף כוונות שלנו, ואנחנו ממש מדמיינות עכשיו את אור הירח, כסוף. אני רוצה שתדמיינו אור ירח כסוף, עוטף את כולכם, מצ'קרת הכתר עד למטה. פשוט עוטף אתכם ואת המילים שכתבתם. תקראו דקה את הדף כוונות הזה. תאמינו שהכוונות שלכם כבר מתממשות. אחרי שתסיימו לקרוא את כל הכוונות, תאמרו תודה. תודה ליקום. תגידו לי שאתן מסיימות. מי שסיימה, עכשיו רוחצת את הידיים שלה במי המלח. אנחנו נרחוץ את הידיים במי המלח ואנחנו נסגור את הטקס בזה שאנחנו נכבה את הנר ואנחנו ניתן לכוונות לעבוד לטובתנו העליונה. וכמובן שאנחנו נשמור את הדף הכוונות כי אנחנו כל הזמן נחזור אליו במהלך השנה. רגע, שרון, אבל... את הנייר בקערה, מה עושים? מה את אומרת? שמתי את הנייר ששרפתי בקערה של המי מלח. הבנתי, אוקיי. גם לי אז זה קרה, מה כי... שאת יכולה לעשות, אין בעיה, זה בסדר. מה שאת יכולה לעשות, כי אנחנו לא רוצים להשתמש באותה קערה, פשוט לזרוק את זה, ומהר מהר תשימי עוד מים עם מי מלח כדי לסגור לך את הטקס. באותה קערה? כן, פשוט אבל לזרוק את הקערה הקודמת עם מה ששחררת שם, עם הדף. פשוט מאוד. שנייה, אני עושה, גם לי זה קרה אותו דבר. בסדר, אין בעיה. מה עושים עם הדף ששרפנו? הדף חייב הדף להישרף. ששרפנו הלך, אנחנו שחררנו אותו. תסבירי כן, אבל האפר שלו נמצא פה, מה אני עושה איתו? לפח, לזרוק. שרון, תסבירי אין את זה לך שוב, צורך כי בו. הדף נפל לי לתוך המי מלח מהשריפה המהירה. אין בעיה, אז אנחנו נזרוק את הדף עם המי מלח הקודמים, ואנחנו פשוט נעשה לנו מי מלח חדשים, נשים מלח בקערה חדשה של מים, ורק נסיים את התיאור. אנחנו רק נרחוץ את הידיים במי המלח,
נכבה את הנר, אם הנר עדיין דולק, נכבה אותו ונסגור ככה את הטקס ונביע ככה יצירת כוונות עם הלב, נגיד תודה ליקום. שהכל יתממש לטובתנו העליונה. זה המשפט שמסיים לנו את הכל. תודה רבה, שרוני. רגע, אז עכשיו בעצם, עכשיו אני מנגבת, אני שוטפת ידיים בתוך מי שמה את הידיים מלח? בתוך הקערה. כן, זה ממש באותה קערה, אבל שרון. באותה קערה, כן, לגמרי. עכשיו, הקערה היא מזכוכית, לשמור אותה, אפשר לאכול בה או שעדיף לזרוק אותה? מה פתאום, את שוטפת אותה, עושה כלים, שוטפת, ומשתמשת בה לכל מה שאת צריכה, למה שתזרקי אותה? זה אני התיאור. שואלת כדי להיות לדעת. לא, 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 אז ממש לא. זה התיאור שלך, את צריכה את הקערה הזאת. לפעמים הבאות. למה לזרוק? לא, כי אנחנו אוכלים בה, כי אנחנו אוכלים בה. כי אנחנו אוכלים בה. זה בסדר, שרון? בטח שזה בסדר, שרה, זה בסדר גמור. אני לא רוצה לעשות רע לאחרים, את יודעת, מכירה אותי. ממש לא, לא, את לא עושה רע לאף אחד. מה שחשוב זה שתסגרו את הטקס כמו שצריך, תרחצו את הידיים שלכם במי המלח ותכבו את הנר ותגידו לעצמכם בלב שאתן מקוונות לטובתכם העליונה ביותר. זה הכל, ולשמור את דף הכוונות, לשמור אותו לפעמים הבאות. שרון, המון תודה. המון תודה. בנות, איך היה לכן? אתן מרגישות טוב? שיהיה בהצלחה לכולן. איך אתן מרגישות? אתן מרגישות טוב? מרגישות משוחררות? שרון, תודה רבה לך, אין עלייך בעולם. תודה. באהבה גדולה. תודה, שרון. היה תודה, שרון. היה טוב, אתן מרגישות טוב. יופי, יופי. היה נעים להיפגש איתך פעם ראשונה בזום. טלי, גם לי, ותבואי גם לזומים הבאים, אנחנו תמיד עושים עבודה רוחנית בזום. שרוני, תודה אהובה. לא ידעתי. תודה רבה. שרוני, אני גאה בך, ואנחנו נהיה בקשר בוואטסאפ. תודה רבה. יאללה, אוהבת את כולכם. תודה, בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולן, ויאללה, אנחנו מתחילות בכיף את שנת 2025. בהצלחה לכולם, אין עליכם. תודה רבה, שרון. ומי שלא עשה יכול לעשות את הטקס עד השעה 12:26. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו נוכל לקבל את המצגת? ביי. כן, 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 אני אסדר את זה, מחר כבר זה יהיה מוקלט ואני אשלח לכם בקבוצה. תודה רבה, שמחתי, ואשמח כן, לדעת על הפעמים הבאות. בטח, בכיף, בכיף, בכיף טלי, בכיף. ביי. תודה רבה. תגידו, ביי מאמי, בהצלחה. תודה שרון, תודה, תבורכי, בכל ברכות השמיים. תודה, תודה, שרה, לאין עלייך. יאללה, שיהיה בהצלחה ויוצאים לדרך. אוהבת את כולכן. תבורכי שרון, תודה רבה. ביי, באהבה בנות. ביי, יקרות שלי. ביי. ביי ביי. אתן יכולות לצאת, אני אסגור את הזום. ביי ביי. ביי.